חברים, יש לנו את התסריטים שדיברנו עליהם? וואלה, תודה. להתחפש להיפסטר, מיושן. לעשות בייביסיטר ולתגן לילדים חביתה עם סינר. לא מספיק חזק, תודה. לספר סיפור על מיץ פטל וגנץ. זה כבר מתחיל להיות מעניין יותר לפרסם אפטר שלא ברצינות. לשחק שש ושימובה, לרבוץ באמבטיה, להתחפש לאנונימי. חברים, לא באנו לשחק. פשוט כי אין לנו את הפריבילגיה לעשות את זה. טראמפ כבר מחמם מנועים עם תוכניות מדיניות, בג"ץ רחוק מלהיות מאוזן, ויש מי שמאיים מאוד על הזהות היהודית של מדינת ישראל. אתם יודעים כמוני שבשביל האתגרים האלה צריך ימין חזק. כזה שאפשר לסמוך עליו שיחזיק את כל הממשלה בימין. זה אנחנו, זה אתם, הצטרפו אלינו עכשיו. בגין לא פחד ללכת נגד העדר. גם כשהיה מיעוט, המשיך לעמוד על עקרונותיו והערכיו, למען האנשים הפשוטים, הצעירים, המשפחות, הילדים, עד שניצח למענם. אני חושב שניצחנו. פעם ראשונה שמישהו דיבר אלינו ולא עלינו. אני חושב שהגישה היא מהפכה. כל פעם שאני עומד לפני קרב קשה, והיו לי הרבה קרבות קשים בחיים, אני אומר, אם אני לא אעשה את זה, אף אחד לא יעשה את זה. כחלון, מנהיג שבוחר בך. אני מגיע משנים ארוכות של לחימה בשדות הקרב. יצאתי לחיים האזרחיים. אני מכיר את החיים של אזרח במדינת ישראל, לא רק של איש צבא. אני יודע מה המשמעות של להעסיק עובדים. אני יודע מה המשמעות של חלילה לפטר עובד. אני יודע מה המשמעות של לתת לאדם פרנסה. לצד כל אלה, אני יודע מה המשמעות של פעילות חברתית, של עשייה חינוכית, של עשייה מנהיגותית. כשאתה מחבר את הניסיון הביטחוני העשיר, הרחב שיש לי לאורך שנים ארוכות לאורך גבולות המדינה ומעבר להן, עם כל הניסיון האזרחי, אני חושב שאת ההרכב הזה, את השלם הזה, אני רוצה להביא אל הכנסת בירושלים בשביל המסרים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. לא בכדי נבחר יום שלישי ד' ניסן כיום הבחירות, 10 ימים לפני חג חירותנו. ובכן אזרחי ישראל, חג הפסח הקרב ובא עלינו לטובה, הינו סמן תחילת גאולתנו בעת הזו. ביום בחירות זה נבחר באדוני אלוהי ישראל ותורתו תורת משה, ונצטרף בכך להתחייבות אבותינו במעמד הר סיני, בעצירם פה אחד, כל אשר דיבר אדוני נעשה. התחייבות זו משמעה קבלת מלכותו של מלך מלכי המלכים, והנהגתו אותנו בעת הזו, לחיי קוממיות ושפע אינסופי בביתנו ארץ ישראל, ולהעניק לנו, החיים כאן היום, את הזכות לחזות בבנייתו של בית המקדש השלישי, המסמל תחילתו של עידן חדש עבורנו ועבור העולם כולו. כמנהיג ישראל, אבסס הנהגה ומוסדות מדינה מושתתים על יסודות איתנים של אמת וחסד, מוסר וצדק, ואסלול את הדרך לשלום מקומי, אזורי ועולמי.
וקראתי להם ברית שלום, ברית עולם יהיה אותם. السلام عليكم اخي الناخب اختي الناخبه حزب افق جديد منكم واليكم لخدمتكم افرادا وجماعات سنخدمكم في قضايا التربيه والتعليم في قضايا العنف في قضايا الصحه في قضايا الارض والمسكن في قضايا المناطق الصناعيه نحن نقول الجماهير العربيه اولا الانسان العربي اولا المراه العربيه الرجل العربي الطفل العربي اولا جئنا لخدمتكم في الداخل عملنا وجل اهتمامنا بكم أنتم الأساس وأنتم النبراس لذلك صوتوا صاد زين أفق جديد فكر جديد رؤية جديدة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته שלום חברות וחברים, שמי אלעד סטפנסקי ממפלגת מההתחלה. במקום הווידאו הזה שעכשיו אתם רואים היה אמור להיות תשדיר תעמולה שלנו, בו עמדנו לספר לכם על תוכנית הפעולה שבנינו במשך 3 שנים. אבל את התוכנית אתם יכולים גם לראות באתר האינטרנט שלנו, מההתחלה.co.il. במקום זה, אחרי שראינו את מקבץ שידורי התעמולה אתמול, אחרי שראינו את כל הרפש והלכלוך ובזבוז הכסף שרץ פה באוויר, החלטנו שאנחנו רוצים לנצל את זמן האוויר שלנו למטרה טובה יותר בשבילכם. אז אם אתם מכירים אנשים שזמן האוויר הזה יכול לעזור להם, עם אנשים חולים שאין להם כסף לשלם תרופות, אנשים בעלי עסקים קטנים שפשטו רגל, שצריכים את העזרה הזאת וזמן האוויר הזה יכול לעזור להם, תפנו אלינו דרך עמוד הפייסבוק של מפלגת מההתחלה או אתר האינטרנט שלנו, ותשדירי התעמולה שלנו כולם יוקדשו לכם, כי אנחנו באנו לייצג אתכם. מפלגת מההתחלה, קוף נון בקלפי. In Benjamin Netanyahu, there's nobody like him. He's a winner. He's highly respected. He's highly thought of by all. He's done a great job as prime minister. He's tough, he's smart, he's strong. He is very defensive. A strong prime minister is a strong Israel. And you truly have a great prime minister. Netanyahu, Yamin, Chazak, Matzliach. מצבנו המדיני מעולם לא היה בסיק כזה. יש פה פריחה מדינית חסרת תקדים. מדינאים ומנהיגים ומעצמות שבאות הנה. באות הנה כדי להתיידד איתנו, כדי לחבור אלינו. כי ישראל הפכה לכוח עולמי עולה. אני עושה את ישראל חזקה. חזקה כלכלית, חזקה ביטחונית. זה העשור הביטחוני הטוב ביותר שהיה למדינת ישראל. אבל אין ספק שהמדיניות הביטחונית שלנו סייעה להגן על מדינת ישראל, למנוע מאיראן להשיג ארסנל גרעיני. הם לא יקימו לי צבא איראני מול גולן. חיזבאללה השקיעו שנים ארוכות בנשק המנהרות, ולקחנו כמה שבועות וחיסלנו את זה. אנחנו מחזקים את צה"ל, את המוסד, את השב"כ, את כיפות המגן. אני גאה בכלכלה. תעסוקה בשיא, האבטלה בשפל של כל הזמנים. ישראל פתאום מעצמת גז. ישראל מספר 2 בעולם, מעצמת סייבר. אתה רואה את הכבישים, אתה רואה את המחלפים, אתה רואה את המנהרות, אתה רואה את הרכבות. הפערים הצטמצמו לרמה הנמוכה ביותר שלהם מזה 20 שנה. המדינה הזאת היא מדינת הלאום של העם היהודי. דגל, המנון, על הזכות של כל יהודי לעלות לארץ, והזכות הזאת שמורה רק לעם היהודי. נתניהו, ימין, חזק, מצליח.
לפיד וגנץ יביאו אסון על הכלכלה הישראלית. אנחנו לא אמורים לחפור את הגז הזה בכלל. אה, להשאיר אותו באדמה. בוודאי. אני לא אתן לשום לחץ למנוע את הזרמת הגז למדינת ישראל. ישראל הופכת למעצמה אנרגטית, ישראל עצמאית. נתניהו, ימין, חזק, מצליח. מפלגת כל ישראל אחים תפעל לזירוז עליית שארית יהודי אתיופיה וקליטתם בארץ. מפלגת כל ישראל אחים דורשת שוויון דתי במעמד הקסים כגון בענייני עריכת נישואים. מפלגת כל ישראל אחים תפעל נגד הגזענות והאפליה. כן לשוויון. מפלגת כל ישראל אחים תטפל בפרשת ילדי תימן הנוגעת בעשרות עדות ותפעל להכרה, לפתרון ולהנצחה של הפרשה. מפלגת כל ישראל אחים תפעל לביטול העון העצמי הנדרש מזוגות צעירים בעת קניית דירה. אנחנו יכולים לעשות זאת בעזרתכם. אנחנו יכולים לעשות זאת בעזרתכם. הצביעו כל ישראל אחים. אם זה נראה כמו ימין, הימין הממלכתי מחפש בית מאחד ונשמע כמו ימין. לכל חבריי מצביעי ימין, יש לכם בית פה בתנועת כחול לבן. זה ימין. כחול לבן היום היא הליכוד של פעם. כשאתה מצביע כחול לבן, אתה מצביע ימין. חוזרים לדרך, חוזרים לעבודה. הודלף לתקשורת, גנץ לא פוסל ישיבה עם נתניהו. גנץ ישב עם נתניהו. חוזרים לדרך, חוזרים לעבודה. כשהרפל מסתיר את האופק והעקבות בחול מטושטשים, פותחים מפה וחוזרים לדרך. יש לנו דרך של מחויבות לביטחון המדינה שהצילה עשרות אלפי אנשים. יש לנו דרך חברתית שתציל מאות אלפי ישראלים ממוות. יש לנו דרך כלכלית של הורדת מחירי הדיור ויוקר המחיה שתבטיח שהילדים שלנו יצליחו כאן ולא יברחו לברלין. יש לנו ערכים של צדק ושוויון לכולם, לא משנה במי אתם מאמינים ואת מי בחרתם לאהוב. יש לנו דרך מדינית שתביא להיפרדות בטוחה מהפלסטינים. יש לנו דרך. אנחנו ממשיכים ללכת בדרך הזאת, ואנחנו מבטיחים לכם שלא משנה מה יקרה, וגם אם יהיה קשה, אנחנו מתחייבים. אף אחד לא יזיז אותנו מהדרך. הטריפל של מפלגת העבודה רוצים גם להחליף את נתניהו, גם להקים ממשלה עם דרך, וגם לקבל נבחרת שתעבוד בשבילכם? עכשיו, חבילת הטריפל של מפלגת העבודה, שלוש בפתק אחד, גם שינוי, גם דרך, וגם נבחרת. הטריפל של מפלגת העבודה, בתוקף התשעה באפריל. חוזרים לדרך, חוזרים לעבודה. מי שחונה בכחול לבן, שלא יתפלא אם יגררו אותו לימין. מי שחונה בכחול לבן, יקים את ממשלת נתניהו הבא. ומי שחונה בכחול לבן, ימשיך את דרכו של נתניהו. כחול לבן זה מפלגת ימין, תתחרו על קולות הימין. חוזרים לדרך, חוזרים לעבודה. אם זה נראה כמו ימין, הימין הממלכתי מחפש בית מאחד ונשמע כמו ימין. לכל חבריי מצביעי ימין, יש לכם בית פה בתנועת כחול לבן. זה ימין. כחול לבן היום היא הליכוד של פעם. כשאתה מצביע כחול לבן, אתה מצביע ימין. חוזרים לדרך, חוזרים לעבודה. הודלף לתקשורת, גנץ לא פוסל ישיבה עם נתניהו. אחרתי, יצא לנו בסיטואציה שרוצה, בשביל לא, אז גם נדלגלינו. גנץ ישב עם נתניהו. חוזרים לדרך, חוזרים לעבודה. עדיין מתלבטים? אני לא מתלבט. אני כבר בחרתי. אני בחרתי במשפחה שלכם. בחרתי בהורים שלכם. בחרתי בחיילים שלכם. בחרתי בילדים שלכם. בחרתי בכם. ואני את הבחירה הזאת לא אשנה לעולם. כחלון, מנהיג שבוחר בך. בשנת 1977 חזר
הצבע ללחיים של מאות אלפי ישראלים. אותם ישראלים שהרגישו שהמדינה לא רואה אותם. אנחנו ואתם ממשיכים את המהפכה של בגין. מהפכה שנותנת מקום לכל הישראלים, לתקוות שלהם, לחלומות. אנחנו המפלגה החברתית, הלאומית, הימנית, היחידה במדינת ישראל. מנהיג שבוחר בך. כשכולם סופרים כמה הרגו בעזה וכמה השקיעו בצוללות, כחלון סופר 65 אלף דירות שנמסרו לזוגות צעירים. ועוד 50 אלף בשנתיים הקרובות. אלו לא מספרים, אלו נשים וגברים, הורים, ילדים וילדות. סבתות וסבים. כדי שעוד ועוד צעירות וצעירים יוכלו ליהנות מדירה במחיר שפוי, חייבים להמשיך. חייבים להמשיך במהפכת הדיור של כחלון. כל הצבעה למפלגה אחרת עלולה לעצור את מחיר למשתכן. מה עושים? ממשיכים במהפכות כחלון. שמים חף, כן למהפכות כחלון. כחלון, מנהיג שבוחר בך. שלום, אני מאיה סימון אליאס, אמא לשני ילדים, ואני כאן כדי להגיד לכם שהגיע הזמן לעשות שינוי במערכת החינוך. הגיע הזמן לרענן את מערכת החינוך. הגיע הזמן לעשות רפורמה במערכת החינוך. הגיע הזמן לתת להורים את כל הכלים שזקוקים להם. הגיע הזמן לתת למורים, לאנשי החינוך, לסייעות, לגננות, את כל הכלים, את כל הידע, את כל הניסיון שהם זקוקים. הגיע הזמן לעשות שינוי. רוח גבית לחינוך היא כאן למען כולנו, למען ההורים שזקוקים לכלים, למען הילדים שזקוקים ליד מכוונת, למען המורים שזקוקים לזכויות, שזקוקים להרבה דברים והם לא מקבלים, למען הגמלאים שלנו. אנחנו רוצים לדאוג לפנסיה שלהם, איך נדאג לפנסיה שלהם? בזכות החינוך, בזכות רוח גבית לחינוך. שלום. בבחירות הקרובות אני מתכוון להצביע למפלגת צפיותנו בקולנו. כן, כן, מפלגה סקטוריאלית שמייצגת בתוכה שוטרים, סוערים, נכים ועובדי קבלן. רגע, רגע. למי הצבעתם בבחירות האחרונות? לכחלון? נגד בתוקף להעלת קצבת הנכים. עשה הכל כדי שהשוטרים והסוערים לא יקבלו את התוספת שכר של 7.3 למרות שיש פסק דין חלוט. ומה הוא עשה בשביל עובדי הקבלן? 4 שנים? 0 מעשים. בבחירות הבאות תייצג אותנו מפלגה שתיכנס לכל קואליציה. תובטח מראש שכר מינימום 5,300 לנכים, פנסיית גישור לשוטרים וסוערים, והכי חשוב, תייצג נאמנה את כל עובדי הקבלן. בטח יספרו לכם שבבחירות הבאות הן הכי הכי חשובות. בין הליכוד לכחול לבן, בין ביבי לגנץ. 70 שנה הם מספרים את הבלוף הזה. לא חובה ולא בטיח. שלא יעבדו עליכם. هاد مش كمان اعلان انتخابات هاي رؤيه مستقبليه لحل سياسي فكري واقتصادي بديل دولتين لشعبين مش هاد هو الحل الحل دوله واحده ديمقراطيه للاسرائيليه والفلسطينيه متساويه الحقوق لجميع المواطنين الانتقال من الاحتلال والفصل العنصري الى حقوق مدنيه للجميع تبديل الاقتصاد الراسمالي الذي يخلق الفقر باقتصاد عابر الحدود قائم على المساواة والتعاونية تبديل الطاقة الملوثة المكلفة بطاقة شمسية خضراء بديلة ومجانية الانتقال من الانغلاق القومي إلى تعاون حضاري بين الشعوب عشان هيك لازم بديل خط سياسي بديل فكر بديل واقتصاد بديل دعم اقتصاد أخضر دولة واحدة صوتوا صاد تابعونا على الموقع والفيسبوك מצביעים לגנץ, קבלו את יאיר לפיד כראש ממשלה. יאיר לפיד יקים מדינה פלסטינית ויפנה עשרות אלפי יהודים. זה מחיר של כולל פינוי יהודים. בוודאי.
לפנות 80,000 מתנחלים או 90,000 מתנחלים. מימית עם השקרים שלו, אסון על הכלכלה הישראלית. אני חושב ששר האוצר צריך להיות כלכלן. שר האוצר הוא לא אדם שצריך להיות כלכלן. שלום ובין כלום בכלכלה, שלום ובין כלום בכלכלה, שלום ובין כלום בכלכלה. אסור להביא את האסון הזה על ישראל. לפיד וגנץ, שמאל, חלש. זה כבר קרה פעמיים בעבר. הסכם אוסלו עבר בגלל קולות הערבים. הרמטכ"ל לשעבר ברק זכה לתמיכת הערבים וראאד סלאח. הרמטכ"ל לשעבר גנץ יעשה זאת שוב. היה לנו כבר גוש חוסם בשנות ה-90, והוא היה ניסיון מוצלח, ולא תהיה לנו בעיה לשחזר אותו. בני גנץ נשען על גוש חוסם של השמאל והמפלגות הערביות. לפיד וגנץ בונים על גוש חוסם עם המפלגות הערביות. אם מספר 1 ברשימה תומך בפינוי יישובים, מספר 2 רוצה לפנות 90 אלף יהודים, מספר 3 מתנגד לתקיפה באיראן, מספר 4 התנגד להקמת הגדר בגבול מצרים, מספר 5 בעד כלכלת הסתדרות שמונעת הורדת מחירים במשק, מספר 6 קורא לפרק התנחלויות ללא מסע ומתן, מספר 7 חושבת שצריך להשאיר את הגז באדמה, מספר 8 רוצה גוש חוסם עם אחמד טיבי, מספר 10 נואמת נגד חוק הלאום, מספר 11 חושב שהיית התנחלויות הן מכשול לשלום, מספר 12 רוצה התנתקות נוספת, מספר 13 הגיע ממרץ, מספר 19 מעיד שהוא איש שמאל ועוד ועוד ועוד. זו מפלגת שמאל. לפיד וגנץ, שמאל, חלש. עובדה. איראן פרצה לטלפון של בני גנץ ושאבה ממנו פרטים אישיים והתכתבויות פרטיות. עובדה. נתניהו פרץ לארכיון הגרעין של איראן. גנץ, אם אתה לא מצליח לשמור על הטלפון שלך, איך תשמור על מדינת ישראל? מביך. לפיד וגנץ, שמאל, חלש. לפיד וגנץ תמכו בהסכם הגרעין שאפשר לאיראן להשיג נשק גרעיני ונתן לה מאות מיליארדי דולרים. But I also see the half full part of the glass here. ביטול ההסכם הוא לא האסטרטגיה. נתניהו התנגד להסכם הגרעין. נעם בקונגרס האמריקני, הביא את ארכיון הגרעין האיראני, פעל לשכנע את הנשיא טראמפ לסגת מההסכם ולהטיל סנקציות על איראן. לפיד וגנץ, שמאל, חלש. נתניהו, ימין, חזק. ביקור היסטורי בוושינגטון, ההכרה של הנשיא טראמפ לריבונותנו ברמת הגולן זה דבר שיזכר לדורות. Half of all the people of Israel, thank you, President Trump. Thank you for all you've done to make the alliance between America and Israel stronger and greater than ever. נתניהו, ימין, חזק, מצליח. אזרחים נכבדים, לאחר 2000 שנה, היהודים והנוצרים צועדים יחד ברחובות ירושלים. מפלגה יהודית-נוצרית, הקרויה הגוש התנכי, הוקמה לתת ייצוג גם לאזרחים יהודים ונוצרים המאמינים בהבטחות השם לעם ישראל ובעקרונות התנך. למפלגה יהיו נציגים יהודים ונוצרים בצורה שווה. היהודים יהיו דתיים, שומרי מסורת וחילוניים. הנוצרים יהיו מכל העדות וגם השתתפו מאמינים משיחים. כיום 8% מאוכלוסיית ישראל היא נחשבת כלא יהודים או נוצרים ואין להם ייצוג. זה לא בסדר. בדעתנו להקים ברית אסטרטגית יהודית-נוצרית כדי להגן על כל היהודים והנוצרים בעולם מרדיפת הטרור הקיצוני ולשמור על התרבות היהודית הנוצרית העולמית ועל מדינת ישראל. הצביעו י' זיין. תודה. בני גנץ השתתף בטקס זיכרון לקורבנות ישראלים ופלסטינים של צוק איתן, ביניהם 1,000 מחבלים של החמאס. המשמעות של זה שבני גנץ מגיע לאירוע של סולידריות עם הכאב של הפלסטינים. יושב שם בשורה הראשונה. בלתי נתפס. לפיד וגנץ בונים על ממשלת שמאל עם המפלגות הערביות. לפיד וגנץ, שמאל, חלש. אם מספר 1 ברשימה תומך בפינוי יישובים, מספר 2 רוצה לפנות 90 אלף יהודים, מספר 3 מתנגד לתקיפה באיראן, מספר 4 התנגד להקמת הגדר בגבול מצרים, מספר 5 בעד כלכלת הסתדרות שמונעת הורדת מחירים במשק, מספר 6 קורא לפרק התנחלויות ללא מסע ומתן, מספר 7 חושבת שצריך להשאיר את הגז באדמה, מספר 8 רוצה גוש חוסם עם אחמד טיבי, מספר 10 נואמת נגד חוק הלאום, מספר 11 חושב שההתנחלויות הן מכשול לשלום, מספר 12 רוצה התנתקות נוספת, מספר 13 הגיע ממרץ, מספר 19 מעיד שהוא איש שמאל ועוד ועוד ועוד. זו מפלגת שמאל.
לפיד וגנץ, שמאל, חלש. לפיד וגנץ, כישלונות בכלכלה. בני גנץ, עדויות של עובדים במימד החמישי, החברה הכושלת שנסגרה כשגנץ היה יושב הראש שלה, מתארים אותו כיושב ראש נרפה, נטול יוזמה או רצון עצמאי. יאיר לפיד שמעיד על עצמו. שלום וין כלום בכלכלס. ולא מפסיק לשקר. אני חושב ששר האוצר צריך להיות כלכלן. שר האוצר הוא לא אדם שצריך להיות כלכלן. גבי אשכנזי, ששיקר למשקיעים בחברת שמן, בעסוק בתביעות על סך 165 מיליון שקלים נגדו. אבי ניסנקורן. מיסטר יוקר המחיה, ניסנקורן תמך בכל הוועדים הגדולים והשמנים במשק וגרם להתייקרות מוצרי המזון, מוצרי היבוא, החשמל, המים, הדירות ועוד ועוד. ארבעתם יביאו אסון על הכלכלה הישראלית. לפיד וגנץ, שמאל, חלש, פושט רגל. من السهل انك تسلم فريق كره قدم في الدرجه الثانيه باقل من 10 سنوات بيكون في الدرجه العليا في البريمير ليج والانجاز الاكبر هو حصولنا على كاس الدولي وتمثيلنا لمجتمعنا العربي الفلسطيني في الداخل من تجربتي بعرف انه عشان ننجز لازم ندق كل باب ويكون عندنا شبكه علاقات مؤثره بدنا مساعدات كمان من اعضاء الكنيسه العرب يساعدونا يوقفوا معنا يدعمونا مش كل واحد يجي كعضو كنيسه راح اعمل على احداث نقله بالعلاقات بين العمل البرلماني والسلطات المحليه راح اكون عنوان لكل رؤساء السلطات المحليه العربيه بكل المناطق وبكل البلدان معك على الموت الله يسعدك يا كبير حالك يسعدك في رأس سلم الأولويات راح يكون الهم اليومي للمواطن والإنجاز اللي نجحنا فيه على المستوى المحلي راح ننقله لخدمة أبناء شعبنا بالعمل البرلماني بعدة مجالات تربية وتعليم رفاه اجتماعي الأرض والمسكن البنية التحتية ميزانيات إيجاد فرص عمل لبناتنا وشبابنا وأنا بأكد لكم إذا كان أداءنا صح كمان بهذا الملعب رح نكسب نقاط أكثر בעזרת השם, מיד לאחר הבחירות, אמשיך לפעול כחבר כנסת וכשר, לקדם את הנושאים הבוערים בי כבר שנים רבות, ובהם אני עוסק ללא לאות. מצב שירותי הדת בישראל הולך ומתדרדר, ומרחיק עוד ועוד יהודים משמירה על המסורת ועל זהותם. בראש ובראשונה, יש להרחיק את הדת מהפוליטיקה, ולהפסיק את הנוהג לפיו. משרות ברבנות ובדיינות הן ג'ובים למקורבים מפלגות שונות. הרבנות תצמצם את עיסוקה לנושאים ציבוריים בשיטה מקלה ומתונה המאפשר קיום של מדינה יהודית מתפתחת ומתקדמת. בתחום הפרט, כגון כשרות ואישות, תפסיק הרבנות להיות מונופול ותספק תקן לכשרות שעל פיו יפקחו גופי כשרות פרטיים. בדרך זו אפעל להשבת אמון הציבור ברבנות ולאפשר חירות אמיתית לאזרחי המדינה לבחור בזהותם היהודית. מוריי ורבותיי, פתאום התחננתי לכם, אני מתחנן לכם, תראו שאני בשורה גדולה, בשיזהר גדול, כמעט נדודו שינה,
לא יכול לישון ולא שרי בעיין. תדעו שזה בנפשינו, כאב חיינו ולך ימינו. תכין, בבקשה מכם, כל אחד לא ישבע במלחות, ישפיע על אחרים. יש לו ידידים, יש לו קרובים, יש לו משפחה, ישפיע על כולם, שיבואו בהמוניהם, נשפיע, שץ. עכשיו הזמן להשמיע קול חזק וברור, אמפתיה במקום שנאה, נקשה רק בדלבן מבית. דיאלוג במקום השתקה. איכון ענה אמן, משחוף. סגירת פערי השכר. נגישות לתעסוקה ושיפור בבריאות ובחינוך. נבדיל עונס עמתן ובשקל נחוס ובדל ניסה. מדינה בלי ייצוג שוויוני של נשים היא כמו ציפור, שמנסה להמריא עם כנף שבורה. תראו אלו סווה, לבני מוסתקבל אבדל אינה לאולדנה. פשוט אהבה, בבסעת המחבה. בתשעי לאפריל, סימו, פשוט אהבה, בקלפי. תתסע מניסן, סעיתונה ברפע סוטקום פי الكנסת. סוטו, בבסעת המחבה. מביאים טעם, לכנסת. הטריפל של מפלגת העבודה רוצים גם להחליף את נתניהו, גם להקים ממשלה עם דרך, וגם לקבל נבחרת שתעבוד בשבילכם? עכשיו, חבילת הטריפל של מפלגת העבודה, שלוש בפתק אחד, גם שינוי, גם דרך, וגם נבחרת. הטריפל של מפלגת העבודה, בתוקף עד 9 באפריל. חוזרים לדרך, חוזרים לעבודה. אם זה נראה כמו ימין, הימין הממלכתי מחפש בית מאחד, ונשמע כמו ימין. לכל חבריי, מצביעי ימין, יש לכם בית פה בתנועת כחול לבן. זה ימין. כחול לבן היום היא הליכוד של פעם. כשאתה מצביע כחול לבן, אתה מצביע ימין. חוזרים לדרך, חוזרים לעבודה. מי שחונה בכחול לבן, שלא יתפלא אם יגררו אותו לימין. מי שחונה בכחול לבן, יקים את ממשלת נתניהו הבא. כחול לבן זה מפלגת ימין, תתחרו על קולות הימין. חוזרים לדרך, חוזרים לעבודה. רק העבודה, נאבקה למען האזרחים הוותיקים בכנסת האחרונה. כל מה שהוסיפה הממשלה הזו לקצבת הזקנה הם 6 שקלים. 6 שקלים עלובים. מישהו מכם יכול היה לחיות מקצבה של 2,000 שקל? גם אחרי שהממשלה הרעה הזאת הפילה את הצעת החוק להעלאת קצבאות הזקנה לרמת שכר מינימום, אנחנו נמשיך לדחוף אותה קדימה. כי רשת ביטחון לאוכלוסייה המבוגרת עם קצבת זקנה נורמלית, עם ביטוח סיעודי, עם הבטחת שירותי בריאות בסיסיים לכל אזרח, זו חובתה של המדינה. רק העבודה מחויבת להגדלת קצבאות הזקנה לרמת שכר המינימום. מתחילים כבר בממשלה הבאה. חוזרים לדרך, חוזרים לעבודה. אם זה נראה כמו ימין, הימין הממלכתי מחפש בית מאחד, ונשמע כמו ימין. לכל חבריי מצביעי ימין, יש לכם בית פה בתנועת כחול לבן. זה ימין. כחול לבן היום היא הליכוד של פעם. כשאתה מצביע כחול לבן, אתה מצביע ימין. חוזרים לדרך, חוזרים לעבודה. הבחירה היא שלי, ראש ממשלתי, אילן משיך המנהיג אמיתי.
בואי נחות ושבינה כאן מנגד, פן אחדה לנשום ואת גם לא תדעי, פה בבית זה מתים כל כך בשקט, קר לי לבדי, קר לי לבדי. מדי שנה 5,000 בני אדם מתים בבתי החולים מזיהום נרכש, יותר מאשר במלחמת השחרור, יותר מאשר בכל מלחמות ישראל מאז מלחמת השחרור. בתי החולים קורסים, הצוותים הרפואיים מתמוטטים תחת הלחץ. יש דרך אחת לשנות את זה, להצביע גשר. אם אנחנו נהיה לשון המוזניים, מי שירצה להרכיב את הממשלה הבאה ולהיות ראש ממשלה יצטרך לאפשר לי כשרת הבריאות לעשות מהפכה. ואפשר גם להמשיך כרגיל עם ליצמן. אורלי לוי, שרת הבריאות של ישראל. הכירו את המהפכה הבאה של כחלון. בריאות בבית, רפואה מתקדמת שווה לכולם. הגדלת מספר מיתות אשפוז בית פי 10, מעקב צמוד של רופאים, אחיות, מומחים, הטמעת טכנולוגיות ומחשוב מתקדם. כחלון, מנהיג שבוחר בך. עדיין מתלבטים? אני לא מתלבט. אני כבר בחרתי. אני בחרתי במשפחה שלכם. בחרתי בהורים שלכם. בחרתי בחיילים שלכם. בחרתי בילדים שלכם. בחרתי בכם. ואני את הבחירה הזאת לא אשנה לעולם. כחלון, מנהיג שבוחר בך. אין זירת מבצעים שלא פעלתי בה באופן אישי או שילחתי לשם אנשים בכל המקומות שמדינת ישראל מתמודדת איתם קרוב רחוק כאחד. אני לא בודק מי האנשים שמאבטחים את אלון מורה עכשיו. אולי הם באים מתל אביב והם אנשי שמאל. מה, אנחנו בדקנו מתחת לכסדה של מישהו אם יש לו כיפה או אין לו כיפה? בחנו את צבע אורו. אחדותה של החברה הישראלית זה סוד כוכב. והדבר הזה בסיכון. ביבי פשוט מפרק. מפרק את האחדות של החברה. אתה ראש ממשלה, לא כל דבר הוא פוליטיקה והישרדות פוליטית. יש לנו איזושהי אחריות. זה הבדל בין אחריות לאומית לחוסר אחריות לאומית. להשתמש בשנאה כנשק. אם יש בי איזשהו כעס ואיזשהו דחף לבוא ולתקן, זה לתקן את הדבר הזה. אפשר לדבר עם האנשים, אפשר לעסוק מנהיגותית ומעשית בלחבר קצוות. זה חוסן של חברה. אנחנו נעשה את זה אחרת. אין זמן לדיבורים עם חבר הכנסת ינון אזולאי. פוגד במחלה, מקנה במחלה נוספים לתורמי איברים, סיוע במקרה חירום מול משרדי הרווחה, מאבק כנגד סגירת מפעלים, מאבק למניעת פיטורי אלפי עובדים במפעל הר טוב. אני לא מספיק. יצירת החקיקה בנושא יבוא בשר לישראל, מניעת עליית מחירי הבשר. חסכנו לכם כסף. מאבק נגד גל מיזוגי הבנק בישראל שמונע פיטורי עובדים ומקל על אלפי לקוחות. הקמת פרויקט לנוער מתמודד, טיפול פרטני באלפי פניות ציבור בנושא חינוך, רווחה ודיור. היו הרבה הישגים, יש עוד הרבה עשייה. בוחרים ש"ס חזקה. אין זמן לדיבורים עם סגן יושב ראש הכנסת מיכאל מלכיאל. החוק לביטול היטלי השבחה בתוכניות כוללניות הקל על אלפי בתי אב. חוק העמותות חוסר בירוקרטיה לעמותות החסד. חוק הסלולר עוזר לבעלי פלאפון ללא הודעה, מונע גבייה מיותרת. סטופ, יש לי פנייה. חוק הטוטלוס נתיב עם חייבים מול חברות הביטוח. שיפור מדיניות התכנון והבנייה כמו חוק העירוב, חוק המצבות. אחד ממובילי המאבקים לטובת הסטודנטים החרדים, מיוזמי המאבק עבור המתמחים ומלווה מאבקים לחקיקה של ארגוני נכים ובעלי מוגבלויות. היו הרבה הישגים, יש עוד הרבה עשייה. בוחרים ש"ס חזקה. ועדת הבחירות המרכזית לכנסת מבהירה כי אינה יוצרת קשר עם ציבור הבוחרים ואינה מעבירה לו מסרים, לא בטלפון, לא בהודעות טקסט מכל סוג ולא בדואר האלקטרוני. אנו מבקשים שלא תמסרו שום פרט מזהה לגורם המציג עצמו כנציג הוועדה.